מי שנקלע לאזור התחנה המרכזית בעפולה בימים האחרונים גילה עזובה נוראית, זבל, ריח שתן ושלטים נוטים ליפול. משרד התחבורה הבטיח בשנה שעברה להעביר סכומים לעירייה ולהתחיל בטיפול במקום באותה השנה, אולם בפועל המקום נותר מוזנח ומלוכלך. יעל גאטון עם סיפור על התחנה המרכזית ביותר בעיר, הנה. גועל נפש, עכברים, חולדות בגודל של בית. סתכלי, ככה זה נצטרך לראות התחנה המרכזית? אבל ככה היא נראית, ברוכים הבאים לתחנה המרכזית עפולה. לא משדרגים אותה, לא מחדשים אותה, ולא נעים להיות שם, בקיצור. מלוכלך, מוזנח, לא מתוחזק, ממש כאילו בכפר הערבי. את מפחדת בערב להסתובב פה? כן. לפני 4 שנים פנו פעילי איכות הסביבה לראש העירייה אבי אלקבץ בנושא התחנה. הוא מצידו הוציא תוכניות וסיפר שבכוונתו להעתיק את התחנה לקצה העיר ולהפוך את המיקום הנוכחי למרכז קניות. בינתיים התוכניות במגירה והזבל ברחובות. לצערי, עוד מעט אנחנו מגיעים לבחירות הבאות, ובעניין הזה לא נעשה כלום. זה מפגע סביבתי, אקולוגי, איכות חיים, שבמרכז העיר, בלב העיר, נמצא מבנה כזה. כאן בתחנה המרכזית בעפולה עוברים מדי יום מאות אנשים. את פניהם מקדמים זבל ועזובה נוראית וריח חריף של שתן. וזה לא הכל. לפני מספר שבועות הקרשים שעל גג התחנה התמוטטו מהרוח ונחתו על מכונית חונה. זה התמוטט עם הרוחות על מכונית. אף אחד לא אחראי על הנזק שנגרם למכונית שחנתה פה. זה היה פה על הקרשים לפחות שבועיים עד שמישהו הרים את זה. ארנונה מאוד גבוהה ו... התחזוק פה על הפנים. אז כשהעירייה לא עושה כלום, וכשחברת ניצבה מחזיקי הנכס לא עושים כלום, נהגי המוניות עושים. שזה מישהו שאנחנו מביאים אותו מעפולה עילית, משלמים לו כל אחד אוסף איזה 15 שקל, נותנים לו ומנקה, מה נעשה? אפשר לשבת ככה? את יכולה לשבת במקום ככה? אני מקווה שראש העיר הנוכחי יתעשת, ובזמן הקצר שעוד נותר עד הבחירות, יפעל ויעשה מעשה. אז הצופה אבי אלקבץ לתשומת לבך. ערב הבחירות היום והציבור מבקש שתפעל, לא תבטיח. כי הבטחות, כפי שניתן לראות, יש כאן כמו זבל. כן, אז תגובות עכשיו. מעיריית עפולה נמסר לנו כי התחנה המרכזית הינה בבעלות חברת נצבה, שהינה חברה פרטית. העירייה פנתה מספר פעמים לבעלים בדרישה לשיקום ושיפוץ מבנה התחנה המרכזית. אולם נעננו כי בכוונתם להרוס את המקום ולהקים קניון משולב במסופים לתחבורה ציבורית. מקבוצת הבינוי נצבה נמסר לנו בתגובה כי לעירייה הוגשו תוכניות להריסת המתחם ולבניית תחנה מרכזית חדשה במקום המתחם שיערס. לצערנו התוכניות תקועות בעירייה, שכן אישור התוכניות הינו בסמכות הוועדה המקומית ושדרוג התחנה אושר על ידי משרד התחבורה ואף הוקצו לכך המשאבים הדרושים.